קורה חברים, כאן פוקס גיימינג, אילון ברקאי. אני הולך לנסות ביוטיוב דברים, אני כדורסל, ואחרי זה אני הולך לנסות אותם בעצמי. אוקיי, טוב, זה עוד לא. אוקיי, סטף. אוקיי, לברון. טוב, בוא נראה. טוב, אז חברים, זה לא כזה. זה קשה, זה קל רצח, כאילו. טוב, הנה, הוא עושה צד וחצי. וכך. אוי, לא. טוב, הנה. טוב, זהו. יופי. אוקיי, מורנט. טוב. טוב, ראינו איך זה היה, ג'ה מורנט. עשו לו אליופ, סבבה, יאללה, בואו נעשה. הנה כאילו אליופ. אוקיי, חברים, זה קל. יאללה. אוקיי. קפץ מרחוק. ומחטיא. טוב חבר'ה, אנחנו ננסה את זה עם לקלוע. סבבה, יאללה. וחבר'ה, מאוד חשוב שתשימו לייק סאב, תרשמו לערוץ, חברים. יאללה. אוקיי, הנה פה. שנייה, קשה לי. סוף סוף חברים, 3,000 ניסיונות. אוקיי חברים, זה היה הסרטון, שימו לייק סאב, תרשמו לערוץ, יאללה ביי.